אז אם אתה לא תעצור שנייה את מרוץ החיים ולהגיד לעצמך, הלו, אני לא רוצה להיות כמו כולם. היום יש תירוץ כל הזמן, אבל כולם עושים, אני לא כולם. תלמידי חכמים זה לא כולם. רב שמעון בר יוחאי היה אחד, רבי עקיבא היה אחד, רבי מאיר היה אחד. המון העם יש מלא. אתה רוצה להיות איש פשוט? מה כל אחד מאיתנו היה רוצה להיות? וואלה, תעשה אותי מושל, תעשה אותי מלך, הלוואי שיכולתי. אתה יכול להיות מלך, מן מלכי רבנן, אתה יכול להיות חד בדרה. אם הרב עובדיה היה בוחר בדרך הפשטות, אז היה עוד עובדיה אחד שנפטר. מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגן עלינו ענק שבענקים, גדול שבגדולים. אפשר לתאר. קח לך כל גדול שאתה רוצה, תראה לאן נסק, לאן הגיע. מה, מזה שהוא ישב וחלם? הוא התבונן, הוא הסתכל, מה מטרת בו, מה אני עושה כאן? אתה מי שיסתכל? אפשר לתאר בשכל, שח. אתם יודעים מה זה לקרוא, ללמוד את השח בשולחן ארוך? אתם יודעים שהוא נפטר בגיל 36? אתם יודעים, היום אנשים בגיל 90 יושבים על השח שומרים את הראש שלהם. 36 הוא נפטר כבר. אי אפשר לתאר, רבותיי, אנשים, הרמח"ל, שאנחנו מדברים עליו כל כך הרבה, נפטר בגיל 36. אתם יודעים מה האנשים האלה הספיקו? זה מטורף! מה? היום בן אדם ב-36 לא יודע איך קוראים לו. מה זה 36? חכה, אני צעיר, אני לא יודע כלום. צעיר? בגיל שלך הוא כבר נפטר, כבר גמר ספר. כל העולם לומד בספרים שלו. הגאון מווילנה אומר על הרמח"ל, הלוואי והייתי יכול לראות אותו. אם הייתי בדורו, הייתי הולך על ארבע עד הבית שלו כדי ללמוד בנו דרך בעבודת השם. אפשר לתאר מזה, היו האנשים האלה. רבותיי, כל העולם הזה לפניהם היה כקליפת השום. אי אפשר לתאר בכלל. אי אפשר לתאר בשכל, רבותיי, לאן אנשים נסקו. למה? התבוננות. התורה מלשון אורה, היא מאירה לך את כל הדברים הכי אפלים הקטנים, מראה לך אותם בגדול, ונותנת לך להתבונן, ונותנת לך לראות דברים שאנשים לא שמים עליהם לב, ונותנת לך חיקור דין ושכל. אתה לפעמים בתור בן תורה רואה דברים, אפילו בן אדם שהיה חילוני, והוא נהיה בעל תשובה, פתאום מקבל שכל של תורה. בדברים שהוא פעם היו מובנים לו מעליהם, הוא מסתכל עליהם ואומר, בוא נה, אני לא מבין איך זה יכול להיות. אני לא מבין איך זה יכול להיות. בוא נה, זה בתורה, אף אחד אנשים חיים ככה. אבל הוא היה ככה בפנים.